בוקר טוב חברים. מי שמכיר את חברת סקסס יודע שאנחנו מפיצים המון המון דיבורים, המון מידע, המון אקשן שאנחנו רוצים שתדעו. עכשיו אין מה לעשות, אנחנו עושים הרבה דברים. יש לנו הרצאות, סדנאות, קורסים, וובינרים, ניוזלטרים, נטוורקינג, מה לא. אז קודם כל אני לא מתנצלת על זה וגם לא על זה הטיפ. אבל כשחברה מפיצה כל כך הרבה תקשורות, אחת לכמה זמן מגיע בן אדם שאומר, תקשיבו חברים, הספיק לי, לא רוצה לקבל יותר דיבורים, תסירו אותי מרשימת התפוצה. עכשיו יש, זה מתחלק לשני סוגי אנשים, כאלה שלא מסירים את עצמם, ושגם לא אומרים לכם, לא מבקשים מכם להסיר את עצמם, אלא מחכים. יושבים ומחכים חודש, חודשיים, שלושה, ורק אז אומרים, בכלל זה נורא מציק לי, ובכלל תסירו אותי. אז על אלה המעצבנים, עליהם אני לא רוצה לדבר, לא על זה הטיפ. אני דווקא מדברת על אלה שאומרים באמת, תקשיבו, ראיתי, שמעתי, זה לא מדבר אליי, בבקשה תסירו אותי. סבבה, הכל טוב ויפה. אבל מה, כשאתם חברה, אם אתם חברה כמונו שמפיצה הרבה, במלא מלא צורות הופצה, סביר להניח שאותו בן אדם נמצא אצלכם בהרבה סוגים של הפצות. אם זה במערכת לשליחת מיילים, אס-אמסים, או אפילו אותו איש שיווק שמרים אליו טלפון ואומר לו, אלן, מה העניינים? גם זו איזושהי שיטת הפצה. לכן כשבן אדם מבקש מכם, תסירו אותי מרשימת התפוצה, תוודאו שאתם עוברים על כל התוכנות וכל האפשרויות שיש לכם להפיץ, ובאמת מסירים אותו מכל מקום אפשרי. ככה אתם שומרים על מערכת יחסים טובה עם הלקוחות שלכם, אתם בונים את האמון, ואתם רק ככה יכולים לגדול ולצמוח עם אלה שבאמת מעוניינים לשמוע את המידע ואת המסרים שיש לכם להעביר. אז שיהיה לנו שנה טובה, אני אדווה פוקס מסקסס, יאללה ביי!